השתתפתי, שמי מירי טולשטיין, אני עורכת דין במקצועי. השתתפתי בהרצאה מרתקת של רימון. נושא תלות מחשבתיות. דבר שגרם לי לחשוב. יותר ווליום. דברים שנראים לנו טריוויאליים. אנחנו למעשה הולכים שולל, סוף הולכים שולל, ומחשבות, נראה שזה לגיטימי לחשוב כך, ומסתבר שדברים אחרים מסתתרים. ההרצאה שלך הייתה קולחת, הייתה מרתקת, מצחיקה, אמיתית, מאתגרת מחשבתית. דבר שלקחתי איתי הביתה, הרבה מאוד עצות פיננסיות שלא חשבתי, זה מחשבות אחרות על משכנתא, אנשים מוכרים לנו חאות. הבנו את הרעיון שמאחורי, ותוצאה מכך את המהלכים שרצוי שנעשה. שרוכים, אני הבאת, שזה לא תוכל, שרוכים לרופא שיניים, לצורך חקירה, או לאורתופד כשכואב לנו הגב, שיש עניין כלכלי, זה עצם מוחד. אני השתכנעתי שאתה עושה מוחד.